ציור לגיל הזהב, מאת סיגל מגן. נדב צייר בלי לחשוב על רע או טוב. אחר כך הוא הביט אל הציור והוסיף דמויות, פרח ושני בתים. אחר כך הוא צבע את החלק העליון של הציור בשחור. הוסיף לבית השמאלי גג מוקף בצורות לא מוגדרות. חתך חלק מהציור בחלק התחתון, צבע בלבן את כל הפנים של הדמות מימין, הוסיף לציור נגיעות של בורדו או נגיעות של זהב, ואמר, עכשיו יש לי ציור שמתאים לגיל הזהב.